אני אלי אוחנה, מייסד שיטת 647 להרזיה חכמה ושינוי הרגלים. 647 היא תוכנית לירידה במשקל המשלבת אימוני כושר, אימונים מנטליים ותזונה שמותאמת באופן אישי לכל משתתף אצלנו. בסרטון שלפניכם אני הולך לחשוף את הנוסחה האולטימטיבית לחיסול הנשנושים באופן טוטלי. לאחר שאנחנו ב-647 מלווים בשנים האחרונות נשים וגברים שרוב חייהם הבוגרים עברו בנשנוש. חשוב לי להגיד לכם כבר בשלב הזה, שאם אתם לא אנשים שמאמינים בעצמכם, הנוסחה שיחשוף כאן לא בשבילכם. ואז אתם צריכים להצטרף לתוכנית המלאה שלנו. קריטי מאוד להבין שאין פתרונות קסם, ומי שמנסה למכור לכם, תסננו אותו. חשוב שתהיו בפוקוס מוחלט ובתשוקה גדולה על העובדה שאתם הולכים להפסיק לנשנש, נקודה. אתם תצטרכו להגיד את זה בבוקר ובערב, באמונה ובתשוקה מטורפת, אני מפסיק, מפסיקה לנשנש. זה הבסיס. בלי התרגול הזה אין שום ערך לנוסחה שיחשוף בפניכם כעת. תזכרו, זה אף פעם לא עניין של מוטיבציה. זה תמיד עניין של כמה אני רוצה את זה באמת. ראשית, חשוב שנבין מהו נשנוש. אז בעצם נשנוש הוא אכילה בשעות לא מסודרות ולא לפי כמויות מתוכננות. אם כך, נראה שהפתרון לנשנוש נמצא בעצם בשאלה. המושג עצמו, מה שאומר שאם נאכל בשעות מסודרות ולפי כמויות מתוכננות, אזי לא ננשנש. ועכשיו בואו נבין מה הם ששת המפתחות לחיסול הנשנוש בשלושה ימים. שימו לב, יש לחזור על הפעולות האלה במשך שלושה ימים באופן עקבי ונחוש לחלוטין. ראשית כל ולפני הכל, כפי שאמרתי מקודם, תשוקה אדירה והחלטה ברורה, אני מפסיק לנשנש. שנית, כל בוקר עם היקיצה וכל לילה לפני שעוצמים את העיניים, אומרים את המשפט הבא, אני מפסיק, מפסיקה, לנשנש, נקודה. ללא התרגול הזה, כל הנוסחה לא שווה שום דבר. נעבור למפתחות. אחד, אני חייב לאכול מסודר במשך היום. שימו לב, מינימום כל 3-4 שעות. חשוב להבין שהאופציה היחידה לתקן את תחושת הרעב סובה שלנו, שממנה נובע הצורך לנשנוש, היא לקחת איתי אוכל החוצה. 2, אכילה איטית ולעיסה יסודית. 3, אוכלים רק ליד השולחן. לא מסתובבים, לא עומדים בישיבה. 4, שליטה על כמויות בארוחה מסודרת, אוקיי? 5, אם כבר כן אני מנשנש, הנשנוש היעיל ביותר הוא ירקות, כמה שאתם רוצים. 6, אני מוסיף ארוחת לילה קטנה ממש לפני השינה, רק חלבון. תמיד תזכרו שהנשנוש הינו מצב נשלט. במידה ותקיימו את הנוסחה הזו במשך שלושת הימים הבאים, תיגמלו לתמיד. אם אתם רוצים עוד מזה, תירשמו עכשיו לתוכנית שלנו ותוכלו לחיות חיים בריאים, ארוכים וחטובים. נתראה בתוכנית. With the